לכלי המעלות. וכך שכלתי אב יקר, ואחותי חסוכת מרפא, אך עוד אקח נקם. תנוח דעתך. בעל ומי האהבים מתקו לי עד בלידיי, אך את ריחיים על צבר חשבתי לא כדאי. אני שותה זה מרגיש מלאכתו מים שהוא חופר קבר ושר שירים. הירדן, הקבר מעלם את מלאכתו. אמנם כן, ככל אשר תמיד היה בעבוד, כי יהודה נורא להרגיש. אך אז זקנה בהתגנב, תפסתני ואלי קבר, הטלטלה, ניטלטלה, כלא הייתי גבר. ומגולת זו לשון הייתה לה לפנים והיא ידעה לשיר, ואדיוט זה חובתה בקרקע, משל הייתה זו לסתו של קר ברחוב הרוצחים שבעולם. האם לא יקר מכיל טיפוחיהן של העצמות שלנו מכדי שישמשו למשחק אורציות? כל עצמותיי תכאבנה למחשבה. אספר לך כמו את סיבת שובי לפתע פתאום ובדרך משונה ביותר המלט. נקראת את הכתב? יד המלטית. רק ישוב להנה. או מה מאוד יחם ליבי במחאוב. אם כך להרטס אני אריכה את הדרך. ואם אומנם ביטל את מסעו ושב, ואין עוד את ליבו המשיך דרכו, אז עתהו לעשות מזימה אשר הבשילה בלבבי, ובא באין מפלט עיבול. אז תחני למלכי. ושבעתיים עודי מוכרת לסימני, הכלי לפורך. הכל עולה יפה. והרטס, האומנם יקר לך אביך, או שמא אין אתה אלא מרעית של צער, פנים בערב. מדוע תשאלני? מבטחני כי אומנם אהבת את אביך, אבל לדע, הזמן חולש על אהבה. ניסיונות חיים הורוני ונוכחתי זמן במרוצתו, מקטין את להבה, אין שום דבר עומד לנצח בטובו, ברצות אדם לפעול, שומה עליו יד! כי רצונו, תמורות לו ומניותיו תמיד תרבנה כמספר ידיים, ופיות וגלגולי מקרים, הנעם לצ'אב מיד. באמת תוכיח לו, כי בן אוהב אתה, לא רק בדיבור פה, אלא גם במעשה. אפילו בבית האלוהים יבוא. ככה, ויפה. אכן בשום מקום אין סתר לרוצח ולנקם אין סייג. אך לשם כך לארטס, ראוי הוא שתשב ספון בחדרך. זה המלט בשובו ישמע על בואך, אזי נזמנכם לדו-קרב. נתערב במחיר על ראש כל איש מכם. המלט, לפי תומו, נדיב. באין זימות בלב הוא לא יבדוק חרבות. אזי תוכל לבחור על נקלה או במקצת עורמה, בחרב מגולה. ובמחץ תחבולות תיקון נקמת עריכה. ככה אעשה. ולתכלית הזאת, המשך ברעל את קצה חרבי שלי. שאם פגיעה קלה אפגע בו ביום, יש להם בזאת, כי אם נחתי דבר עוברו בצעונה, תתגל מזימתנו מוטב כנימנה! אחרי לצורך זה יש לחזק את המזימה הזאת בתחבולה נוספת. כן. ויתלה את הקרב, כי תצמאו למים, אחרי לצורך זה הגבר התקפותיך, הוא יבקש לשתות! אכינה לו בראש גביע, והיה עם אח יגו ממנו. גם אם יציל נפשו מרע על חרבך, זמננו יבוצע. מה לך, מלכה? אסון ירדוף אסון. לארטס, אחותך, טבעה. טבעה? קברו של מי הוא זה בחור? שלי, סר! אין שלך ואין זה מוטל לספק שהרי אתה מוטל בו ומטיל שקרי לתוכו. משמע, איפה קברו שלך? ואילו אני אהי מוטל בו ואף על פי כן שלי. מוטל לספק אתה, לפי שאם אינך מוטל בקבר, איך תאמר כי שלך? בקברים הנתים הם ולא לחיים משמע, מוטל בספק אתה. ספק זה, סר, יש לו רגליים. והנה יטיל עצמו ממני, ויוטל עליך. מי הוא האיש שבשבילו אתה חופר קבר? לא איש הוא, סר. כן, מי האישה? גם לא אישה. כמה מנוון דקדקן זה, אורציו? עלינו להיזהר בדברינו שמא יכשילנו באיזה דיבור המשתמע לשתי פנים. ובכן, מי מפוק עתיד להיקבר? או, מי שהייתה אישה, סר, אבל עליה השלום, מתה. איפה? שם עץ של ערבה מקריא על פני הנחל, ולא מצמרתו נשקף בראי מימיו. אליו ירדה עם צרור זריה הנפלים של מרגנית נורית. סירפד, וזה הציץ ששמו, לפי רואים עזי לשון בוגס, אך עלמות צנועות קוראות בגל המת. וכשטיפסה לתלות את מקלעות פרחיה על דליות העץ,
נשבר, ענף עצה, והיא נפלה פתאום על כל מקלעותיה לנחל הבחות. גדיה נפרסו, ורגע כבת ים נישאוה על המים, ועוד היא מזמרה פרקי שירות מקדם, כמו הייתה יצור לא חש בצרתו, או נועדה להיות מטבע בריאתה שוכנת נהרות. אך לא ארך הזמן וסמלותיה שכבדו מרבות המים, משכו האומללה מנועם זמירותיה למות ותתייבל. מים למכביר, אופליה סבבוך, אחסוך אפוא ממך את דמעותיי, אבל זה דרך כל עינו. דמעות עיניי ידיחו רפיון נשים שבי. כמה שנים עוסק אתה במלאכת הקברנים? וכי אין אתה יודע, כל שוטה יודע דבר זה, מיום שהמלט הבן נולד, ההוא שיצא מדעתו. ראי לך, ועל שום מה זה יצא מדעתו? ההוא, בדרך מוזר, לפי שנטרפה על דעתו. מי הגולגולת הזאת עלינו? של יוריק היא. של יוריק? ליצנה של המלך. איש המצאה ואין כמוהו, ועל היתולים לאין שיעור. אלפי פעמים נשאני על גבו, ועכשיו אך לגוע לי זיכרון הדבר, הטיוב סמחנה כמוני. הסבור אתה כי גם פרצוף פניו של אלכסנדר מוקדון היה כזה בהגנה? ממש כזה. וריח אשר כזה אלא גם הוא? ממש כזה. מה עלובה היא התכלית אשר סופנו להגיע אל הרואציה? אלכסנדר מת. אלכסנדר היה לאפר, לאפר יעשה אדמה, מהאדמה יעשה חמר. מדוע איפה לא נמצא את אלכסנדר הגדול סותם בכבית של יאיר? זה בעייתו של מי זה? יציצו הסיגליות. שלום לאפרך. קיוויתי שתהיי אשתו של המלט בני. וארס הכלולות ביתי לך ערפד. ולא אלבור קברך אבו לזרות פרחים. עלי בן זרועותיי אשוב ואחבקנה. עכשיו שפחו הפעל על מת וחי גם יחד. ארור משרישותו נתנה מאור שכלך. שולה לתפילתך. השד, דלק נא מגרוני את אצבעות כפיך. אומנם אין יראתך ולא מהיר חמות, אך טוב כי תיזהר יצוק ממשהו שפגיעתו רעה. לסוף כפות ידיך. אפילו ביניהם. המלט, המלט. הדבר הזה אבוא עם אופני ודמי אף אחרון. מה הדבר? מה הדבר? אהבתי את אופניה. 60 ריבוע אחים בכל אהבתם גם יחד. לא יוכלו לאהבת אלוני מטעס בשבילה. מטורף לרצס. שם אלוהים אני חושב. ריבון אלוני מטעס בשבילה. אני לכם, תצום, תקרא בשריך, כל זאת אני עושה, אבל אתה נהיה לא לקנטר אותי בקופצך על הקבר, קום. יקבר עימה ויקבר עימה גם אנוכי. עם כוחך בפה, ארכי בפי גם אנוכי. אין שיגעון בזה. לרגע תוקפתו הרוח הרעה, אחר ירגיע שוב. מדוע זה נהגת ככה עם אני? ואנוכי תמיד כה אהבתיך. אז מה בעצם? אפילו הרקולס יתרח ולא יורי לכלב, שובים בך, מהחתול יליל.
הורציו היקר, תשגיח הנעלה. אמץ את רוחך בשיחתנו אמש. נחוש שמה ונעשה דבר. וכי סבור אתה, כי לא מצווה ימי משורג מהיתי שתלומי הזמה וידחק בלי לתוך הנדילת יתר כלום לא מצווה ימי להיפרע ממנו בידי הזאת ולא כללה איזו הניח לא לנגע למשוך לבשר גופנו. שמירה ודאי לזכר להתבשר מאנגליה דבר מותם של רוזנקרט וגיטנסטר. כן, במהרה לזכר. ולי, הבן עדיין. נסיכי! ברוך אתה ברוחך לארץ דנמרק, כבוד מעלת הנסיך, נסיך איש חמודות. אילו הייתה שעתו של כבוד מעלתו פנויה, כי אתה מסרתי לו דבר מאת המלך ירמודו. המלך נסיכי, ציווני להודיעך, כי תערובה גדולה התערב עליך. העניין הוא שבאלה הימים באה ארמונה לארץ. המנהלי, אביר מובהק, מושלם בכל המעלות המצוינות, מוכתר בנימוסים מהודנים, ויפה תואר להלל. ואף אומנם אם ברגשת לב אבוא להגיד שבחו, הרי הוא לוח המופת, או מסכת המידות הטובות של בני הצילים, כי אכן תמצא בו את כליל כל המעלות, אשר אציל בעמיו ישתוקק לראותן. אינך אני בער מדעת את כל כבודו ועיקרו של לארטס. נתכוונתי נזיכי לקוחו בנשק. לפי שם התהילתו ברבים, אין כמוהו במלאכה הזאת. חרם ופיגיון. המלך נזיכי התערב כי בשני מסר קרבות. בינך לבינו לא יגדיל עליך יותר משלוש פגיעות בלבד. 12 כנגד 9 התערב עמו, ואפשר לנסות דבר מיד אם תועיל כבוד מעלת רוממותיך להשיב לו. ואם אשיב לו לא? נתכוונתי נסיכי אם תועיל להשיב לו מלחמה. אם על המלך טוב, הלא זו שעתי יום יום לשאוף רוח. יביאו החרבות, ואם לארטס משתוקק והמלך על דעתו עומד, אז כלא הזכייה. אם אוכל, ואם לא, וזכה לי את החרפה ואת עודף המתקרות. האוכל למסור דבריך כלשונם? כעניינם, אדוני, אך באתר את תפארת המליצה כאהבת נפשך. אביע לה את רחשי אמוני כלפי הוד רוממותיך. נסיכי. כולי שלך, כולי שלך. גם לשדי אמו ודאי החליק לשון לפני שינק מהם. אתה תפסיק בהתערבות הזאת, נסיך. איני סבור, כן. מיום שנסע לארטס צרפת, הלא חדלתי מלאמן את ידיי. בכוח היתרון שניתן לי זכו אזכה. למה תוכל לשער בנפשך? מה גדולה המועקה כאן בליבי? אכן ברכת. לא, אבל אם, סתם, ניחוש שבלב שאולי יש בו כדי להחליש דעתן של נשים. אם הורסת נפשך דבר מן הדברים נסיכים, ציית לה. אקדים ואומר להם כי לא בקו הבריאות אתה הפעם. חלילה. באז אני לנבואות שבלב, הכל בידי שמיים אורציו, אפילו ציפורה נופלת ארצה. אם לא יקרני הדבר עכשיו, קרו יקרני לאחר זמן. אם יקרני לאחר זמן, קרו יקרני עכשיו. ואם עכשיו לא יקרני, הלא קרו יקרני באחד הימים. היות נכון, זהו העיקר. אם אין אדם יודע מהו הדבר אשר ממנו הוא עתיד להסתלק, מדוע לא הסתלק איפה שעה אחת קודם? יהי אשר. מקוש, מקוש, ומעדר את הכריכים של בת. רובות למר נחור לך, אורח מכובד. לקדם את פני האפס בדברי נון, וטרם לתחל בתחרות.
אסלח, אשמתי לפניך, אחמיא אותך עציל. הואיל אנא אסלח, הניצבים בזה יודעים, וגם אתה שמעת את נכונך מאוד מוכה לי ברוח הרעה, ומעשה ידעי שאת ליבך הסעיר ואת רגשי כבודך, אגיד בגלוי, היה אז שיגעון. וכאן, לפני כולם אחר הכחשתי כל מזימת זדון, צדקני אדוני ורוח לריבה. ידעי הלכות כבוד, המה יפסקו עם ברית שלום עמך, עם דופי בלשמי, אבל אהבתך, חשוב לך, ולא אפשר לך. נאותי בכל לב, וביושר ארוך משחק אחי ממך, חרבות, נתחיל. נתחיל, גם לי כמו הרב, לך עוסרי, אקרב להם החרבות. האם ידעת, המלט, מה הם התנאים? ידעתי גם ידעתי. עוד רוממותו אישית את יעבו על החלש בינינו. אין פחד בליבי, ראיתי את שניכם, הוא נתמחה מאז, אך לנו היותר. כבדי חרב זאת, הביאו לי אחרת. זאת לפי ידי, אוסריק, מידה אחת להם. הוא מזיחי! המלט יכה אחת ועוד אחת, ואם יכה בפעם השלישית, המלך כוס ברכה יישא אז לחייו של המלט, ולתוך כוסו יזרוק אבן חן, אשר יקרה מזו שארבעה מלכים בדנמרק שיבצו הבנזרם. הכותבים, המלך כוס ברכה שותה לחייו של המלט. התחיל. לא, השופטים. פגיעה, פגיעה, הוא פגיעה. נתחיל שנים, חכו. תנו יין. המלט, הפנינה שלך. כוס לחייך. תנו גביע לנסיך. עוד לא אוכל לשתות. עוד רגע קט. נמשיך. נגעת בי, נגעת. זה בנינו ינצח. גופו הוא מסורבל, ונשימתו קצרה. כך המלט מטבחתי, ומחה זהה ממצח. והמלכה שותה למזלך, המלט. גרטרוד, אל תשתי. יש את נפשי לשתות. הרשה לי נמוקי. זו כוס התרלה. איחרתי המון. עוד לא אוכל, גברתי, לשתות. עוד רגע קל. גש תנבני, ואמחה זהה מהפניך. כי עכשיו אפגע בו, נסות כאן. הדבר הוא כמעט למורת רוח. להרטס? בשלישי. עזב דמם ונתעלפה. לא, המלט יקירי. ישכון ניסה ממם. לא.
המלט רצח רוח הנפש, אמרת בגופך שעה אחת חיים, אפס כוחי במלך האשם, במלך. נפצעתי פצע. המת הנדיב, נסלח איש לרעהו, דמי ודמי אבי, אל ייפקדו עליך, לא דמך עליי. נסלח לך עליי. אני הולך אחריך. נחזר המוות והוא דוחק אל בורה לספר יכולתי אבל היא נחל אורציו אני מת אתה תחיה ספר את האמת הלילה אשר לא ידעו לא, חלילה לי איש רומי אנוכי יותר מאיש דנמרק עוד יש משקה בקוס הרטה שלי תהיה, נשמעתי שכנתי בלבביך, מנה לך עד איך מנעימות של מעלה. ובעמק האחור שאף רוח ביגון, למען תספר את מגילת חיי. אורציו, אני מת. צורות מאנגליה לרודס כלשמוח מתנבא אני. למלך יבחרו בפורטינברס, ולא קולי התם לגרוע. ספר לו הדברים, וכן כל שאר מקרים אשר הסבו ליתר דומיה. הוא לב אציל נשבע, בין מנוחות נסיך, כת מלאכי עליון למנוחתך ירון. La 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 la